זה מנשה המפורסם, הטכנאי הראשי של בייבי ג'וגר ישראל, בא לסדר לנו את העגלה. כן. מה אתה אומר? מה, שאני מבסוט, אתה יודע, אתה מרים טלפון, בן אדם בא אליך עד הבית, מסדר לך את העגלה. מה יותר טוב מזה? אין יותר טוב מזה. כן. אז הנה, ככה נראית עכשיו, מפורקת. עוד מעט, היא תהיה מורכבת. זהו. העגלה מחוברת, מסודרת, משומנת, אחלה, אין כמו על השירות של מנשה מבייבי ג'וגר. רק בשביל השירות שווה לקנות העגלות שלהם, כי יש אמא, יש אבא, יש עם מי לדבר, מרימים טלפון, מנשה הגיע, הוא מסתתר במצב, אבל הנה זה מנשה של בייבי ג'וגר. המון תודה מנשה. על הכיפה. יאללה, ביי. ביי, להתראות.